המהלך הזה פגע קשות בסיכוי ההצלחה של מנצ'סטר סיטי לזכות בעוד אליפות. בואו נראה מה קרה. רודרי רץ לרחבה, והמגע הקטן הזה עם השחקן של ארסנל גורם לו לנחות לא טוב על רגל שמאל, לסובב את הברך ולקרוע את הרצועה הצולבת. בברך יש לנו ארבע רצועות מרכזיות שכל אחת מייצבת את הברך מהכיוון שלה. הרצועה הצולבת מייצבת קדימה ואחורה, כלומר, שהשוק שלנו לא תברח קדימה מהירך. ותכלס, בלחצים כאלה היא עומדת לא רע. אבל הבעיה שזה מגיע לסיבוב, היא פשוט לא אמורה לעמוד בלחצים כאלה, ובסיבוב, עם מעט כיפוף, היא נקרעת. ואחרי קרק הזה יש שתי אופציות, או לשחזר בניתוח את הרצועה, או לעשות שיקום שמרני בפיזיותרפיה, ולקוות שהברך תתייצב. בשיקום שמרני אמנם הצולבת לא תחזור להתחבר, אבל יש סיכוי לא רע שהברך אכן תהיה יציבה. ואם אתם רוצים לדעת עוד, יש את הסרטון הזה שעשיתי על מצב של שירן יני, ועל היציבות של ברך ללא ניתוח. אבל בואו נמשיך. ובניתוח גם כן יש שתי אופציות גדולות, או לקחת שתל מהגוף שלנו, מאחד הגידים של הברך, וזה נקרא אוטוגרף, או אלוגרף, לקחת שתל מגופה. בשיקום שמרני זמן ההחלמה הוא לפי ההתקדמות, ובגדול הוא בין שלושה לשישה חודשים. לעומת זאת בניתוח זמן החזרה למגרש הוא תשעה עשרה חודשים, ובכל זאת קבוצות בוחרות בדרך כלל לנתח. זה בגלל ההצלחה היחסית של הניתוחים האלה, שבדרך כלל הם די מוצלחים. אז רודרי כנראה בימים הקרובים כבר יעבור ניתוח וסיים את העונה למעשה, מה שיפגע קשות בסיכוי שמנצ'סר סיטי לזכות שוב באליפות. אבל בואו נראה מה יהיה. בהצלחה.